בזמן שדוד עבד בשטח, מצאתי לי את הזמן לטייל ברחבי האוניברסיטה, וגיליתי שם תגליות מדהימות של פסלים מאוד מעניינים, של אנשים מעניינים, וללמוד שהאוניברסיטה היא בעצם אוניברסיטה חקלאית שיש בה תלמידים מכל רחבי אתיופיה. אתיופיה בנויה מתושבים נוצרים ותושבים מוסלמים. አትቸኩት ያገናዝ የመሻሻል መስሎሽ ካልጠፋ በሁለት ቢላ ከተፋ አንዶችሽ ባንዱ እንዳይጠፋ ጸዛ ተሻድሮ እንዳይከፋ ያትረሽ በመስገጃሽ ላይ ታገሽ በመስገጃሽ ላይ ታገሽ በመስገጃሽ ላይ ታገሽ በመስገጃሽ ላይ כשיצאתי מעבר לשער של האוניברסיטה גיליתי עולם ומלואו. נשים אומנם קשות יום חייכניות ושמחות בחלקן. አትቸኩት ያገናዝ የመሻሻል መስሎሽ ካልጠፋ በሁለት ቢላ ከተፋ አንዶችሽ ባንዱ እንዳይጠፋ ጸዛ ተሻድሮ እንዳይከፋ המאכל העיקרי של האתיופים במקום הלחם זה האינג'רה. האינג'רה היא נאכלת עם כל דבר, עם ירקות, עם פירות, לפעמים בתחתית של המגש, לפעמים מגולגל. בשהותי באוניברסיטה החלטתי יום אחד ללכת להציץ לתוך המטבח של האוניברסיטה, ופגשתי שם נשים ומכינות את המנה לסטודנטים. בהתחלה כשנכנסתי לשם אנשים הסכימו שאני אסתכל ונראה מה הן עושות, אבל אחרי כמה זמן הסטודנטים נבלו. כשהם ראו אותי הם חשבו שאולי אני ממשרד הבריאות, ולצערי נאלצתי להפסיק באמצע את הצילום, ורק אחר כך אחרי שהפסקתי הסברתי להם שאני רוצה את זה כמזכרת. למשל זה גם יפה, אדום ושחור. כן. דבר נוסף שמאוד אופייני לאתיופים זה הקפה. טקס שלם של הכנת קפה. הקפה שלהם נקרא בונה. הטקס מתחיל בזה שלוקחים פולי קפה ירוקים, קולים אותם על מחבת. לאחר הקלייה על מחבת יש קנקן שמתבשל על גחלים, מוסיפים את המים עם הגחלים, וכששתיית קפה היא בערך כשעה עד שעה וחצי. יש דברים יפים, השחור זה יפה, אבל הנה למשל זה גם יפה, אדום ושחור.
مشرار אדום ושחור. قبلش لا تطري جاوز بيما نورش يا جنة بيتش مصري يا جنة بيتش مصري يهونو مكنيات الكشيت يا والله في قمي مسجاش لا تاكش انت ما تحكي لزيش بتشان سمتشين يا فرشي مسجاش لا تاكش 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 אחד הירוקים האלה. مسجاش لا تاكش مسجاش لا تاكش זה הקפה הירוק שקולים אותו. קולים אותו, פתאום מכינים את הקפה. Yes? הנה הקפה מוכן, תראו איזה צבע יפה יש לקפה. קפה שחור. הדבר הכי מעניין שגיליתי זה היה הכנסייה האתיופית. הכנסייה האתיופית שונה מכל הכנסיות שראיתי עד עכשיו. כל בוקר הייתי שומעת תפילה. הייתי בטוחה שזה קריאת המואזין המוסלמי. אז התברר לי שקריאות התפילה הן קריאות התפילה של הנוצרים. כומר עומד מעל הכנסייה במקום גבוה עם כריזה בידו. תופעה מאוד מעניינת שגיליתי שם הייתה גם שמכל שער נכנסים בנפרד נשים ובנפרד גברים. כשהגעתי לכנסייה, המראה של הנשים העומדות אחת מאחורי השנייה בחצר עם השביס הלבן היה פשוט מדהים ומהמם ומעורר השראה.